ועכשיו אנחנו אומרים שלום לדוקטור כפיר לוצאטו. שלום. עורך פטנטים מקבוצת לוצאטו. מה זה הפרה, קודם כל תסביר לנו, מה זה הפרת זכויות פטנטים? איך מפירים זכויות פטנטים? מה הסנקציות? אולי נתחיל למה אני צריך בכלל פטנט. הפטנט הוא למעשה מסמך שקיבלתי מהמדינה שאומר שרק לי או רק ברשותי מותר לבצע פעולות מסוימות או להשתמש, לנצל מוצר מסוים, לנצל המצאה שעליה ניתן הפטנט. כל מי שפועל במסגרת הזכויות שמוגנות בפטנט בלא רשותי, מפר את הפטנט. והסידור שלי עם המדינה, אחרי שאני עברתי דרך ארוכה וביקשתי בקשת פטנט ושילמתי את כל האגרות ועמדתי בכל התנאים שהחוק קובע. אגב, כמה זמן זה התהליך הזה? תהליך קצר, ארוך? תלוי בפטנט. זה תלוי, הוא יכול לקחת מספר חודשים. למשל, היום בהמצאות ירוקות יש מסלול מהיר, שאפשר מהר מאוד להגיע לסיום התהליך. הוא תהליך שהוא, יש לו גם תחנות אחרות, כי אחרי שמסתיים התהליך מול המדינה, יש לציבור זכות התנגדות. דוקטור לוצאטו, בוא תקדם אותנו להפרות של פטנט. יש לי פטנט, למעשה הפטנט, תעודת רישום פטנט, מה היא אומרת? לי יש מונופול בעל הפטנט. חוקי. מונופול חוקי. כן. עכשיו, אם מישהו הולך ומפר את המונופול החוקי הזה, מה אני עושה? אני רץ לבית המשפט. איזה בית משפט? בית משפט מחוזי יש תמיד בישראל. תמיד זה סמכות למחוזי? זה תמיד. הפנייה בעניין של הפרת פטנט תמיד לבית משפט מחוזי. יש למעשה רק שלושה בתי משפט שמוסמכים לדון בדברים האלה. זה תל אביב, ירושלים ונצרת. בית משפט בבאר שבע, המחוזי בבאר שבע, לא מוסמך לדון בפטנטים? לא מוסמך, לא. יפה, זה חידוש, זה פעם ראשונה אני שומע. למה בבאר שבע אין פטנטים ואין הפרות של פטנטים? יש, אבל כך זה נקבע בצו, במקור זה היה רק תל אביב וירושלים, אחר כך באיזושהי סיטואציה שלי. אולי תלך להיות שפט המחוזי בבאר שבע, ויהיה בסמכות בבאר שבע. בוא נתקדם. אני, למעשה, מה שאני עושה, אני מגלה שמישהו משתמש בהמצאה שלי שמוגנת על ידי הפטנט. אני, יש, התרופה שאני יכול לקבל היא קודם כל לנסות להוציא צו מניעה כדי לעצור את ההפרה הזאת. ואם אני לא מצליח להוציא את הצו מניעה, זה כמובן במסגרת תביעה על הפרת הפטנט. אני ממשיך בתביעה על הפרת הפטנט, ובסופו של דבר אני יכול לקבל צו מניעה קבוע, פיצויים, וכל הדברים שעוצרים את ההפרה הזאת. קודם כל אמרת תרופה, אז רק שהצופים, אנחנו מדברים על תרופות, אקמול, הצופים יבין, אבל יש לי, אני רוצה רגע להבין. ברגע שקיבלתי את כל הצווים, נניח שאני בעל פטנט, קיבלתי את כל הצווים שדיברת, והתברר לי שמי שגזל את המונופולין הזה ממני, הרוויח סכומי עתק כתוצאה ממנו. יש לי עילה לתבוע את הכספים האלה? בוודאי. זה חלק מהתביעה שלי היא על הנזקים שנגרמו לי, שאותם ניתן לעמוד למעשה בשני אופנים. אופן אחד זה על ידי הערכת הנזק שנגרם לי עקב ההפרה, שזה בדרך כלל קצת יותר קשה. והדרך הפשוטה יותר היא בהשבת הרווחים שנעשו שלא כדין על ידי המפר. מתי אני בעצם יודע, אני כאזרח הפשוט, שהפעולה שאני עושה נחשבת בגדר הפרת פטנט? זה החלק הקשה בתור אזרח ש... שאלת המיליון דולר. נכון. למעשה, פטנט הוא דבר שמתפרסם ברשומות, הוא בידיעת הציבור. לא ניתן לבוא ולומר, כמו בצבא, אי ידיעת החוק לא פותרת מעונש, כן. אין מה לעשות. ואם אני הלכתי וביצעתי פעולה שהיא אסורה על פי החוק, משום שהיא מפרה פטנט של מישהו אחר... היא הידיעה אני... שיש פטנט, לא פותרת אותך מעונש. לא פותרת אותך. כן. מה שכן, בעל הפטנט יפנה אליך במכתב התראה ויגיד לך, הרי, אתה מפר את הזכויות שלי. ואם הפרה היא הייתה הפרה תמימה, באמת בלי כוונה וכן הלאה, אז יש להניח שההפרה תיפסק. אם ההפרה היא לא הייתה כל כך תמימה, או אם אני אחשוב בתור מפר, או מי שנטען נגדו שהוא מפר, שהפטנט הזה הוא בעצם חסר תוקף, לא צריך היה להינתן, טעות, בטעות בכלל לא ניתן. אפשר לתקוף את התוקף של הפטנט. ההגנה הטובה ביותר בתביעת הפרה מצד המפר, או הנתבע,
היא לטעון שהפטנט לא בתוקף. כמובן שאם הטענה אין לה רגליים, בסופו של דבר אני אשלם הרבה כסף. לפני שאתה נפרד מדוקטור לצאטו, אני יכול לרשום על הכוכב הזה פטנט. יש מצב כזה. אני מבקש לרשום פטנט הדדי. כן. זה יכול להיות טיפה קשה, אבל... פטנט רוחני. רוחני במיוחד. תודה לך. תודה רבה לדוקטור לוצאטו. תודה.